שלום, אני אדירה, ורציתי להזמין אתכם למתחם היופי בליסימה בדיזינגוף 145. פתחנו את מרכז בליסימה על מנת לספק ללקוחה חוויה כוללת של יופי ואסתטיקה. לאחר מחשבה רבה, החלטנו כי ללקוחה כדאי ומשתלם להגיע למקום בו ניתנים מרבית השירותים הקשורים בביוטי על ידי בעלי מקצוע המובילים בארץ. הלקוחות בבליסימה ייהנו מטיפולי קוסמטיקה וטיפולים פארה-רפואיים, פדיקור ומניקור, וכמובן שיטה חדשנית לבניית ציפורניים על ידי סיליקון, המטפלת גם בפטרת ציפורניים. בבליסימה מחלקת קלות, ביום המאושר בחייך, תתפנקי מכף רגל ועד ראש, ותוכלי ליהנות ממיטב בעלי המקצוע במתחם. בליסימה מציעה לכם טיפולי אסתטיקה מכף רגל ועד ראש.